היום הזה חזרנו במגדל העמק, הושק היום פרויקט להקמת 20 מוזיאונים חדשים בעיירות פיתוח ברחבי הארץ, בהן קריית שמונה, מעלות, אופקים, דימונה, גם שדרות, הכל, במטרה להנחיל לדורות הבאים ולספר את סיפור החלוצים והתרומה של מייסדי ותושבי עיירות הפיתוח למפעל הציוני ולמדינת ישראל. והנה דברים שאמרה היוזמת של הפרויקט הזה, שרת התרבות מירי רגב. אני רוצה שהנכדים של ביטון והנכדים של אמסלם והנכדים של לסרי והנכדים של בוחבוט יזכרו שהסבים והסבתות שלהם הם חלוצים והם היו חלוצים כאן בארץ הזו. חיים אוליאל, שלום, לילה טוב לך. שלום, שלום, אהלן. תודה רבה שבאת אלינו. שרת שם בטקס, נכון? כן, הייתי בטקס, שרתי את איש בכינור, שבעצם שיר, שיר שמדבר על שדרות הישנה, כעיירת פיתוח, על התושבים, על האנשים קשי יום לשמחת חיים, כל מה שהם עברו פחות או יותר בסיפור, ואני שמח שזה איכשהו מתקשר. כל הסיפור שעכשיו רוצים במסגרת המוזיאונים האלה בעצם להביא לציבור, באיזשהו אופן. לא רק את הקשיים, גם את הדברים השמחים יותר. בכלל, את כל מה שהם עשו למען הקמה וביסוסה של המדינה הזאת, באיזשהו מקום, מקומם נפקד קצת מכל האתוס הציוני הישראלי. כן, אתה באמת מרגיש שזה קצת, או משהו הרבה יותר עמוק וגדול? כי אתה יודע, אנחנו אומרים קצת, אבל עשו מעשה ציוני החברים האלה, גם בפריפריה בדרום, גם בצפון. שום דבר. קודם כל, העלייה היא עלייה ציונית לגמרי. זאת אומרת, אנשים עלו מרצון, עזבו במקומות שהם באו, עזבו בתים ועזבו רכוש ומה שאתה רוצה, ועלו מתוך, אתה יודע, כל יום שישי לשנה הבאה בירושלים. אז זה חלק מהחזון ומהציונות שלהם. זאת אומרת, בזה הם ראו את הציונות בעצם לבוא ליישב את הארץ. באו, שמו אותם בנגב, במקומות בפריפריות, במקומות רחוקים, אתה יודע, אני אקח את סדרות לדוגמה, ממש סבלו מכל האדם מסתננים ופדיון. קבור גבולות, הפרחת השממה, כל הדברים שלמדנו מסיפורים על מקומות לגמרי. אחרים. וחלילה, אנחנו לא רוצים להפחית ממקומם של האחרים שעשו את זה, זאת אומרת, אנשי העלייה והחבר'ה האחרים והקיבוצים שהם עשו עבודה נהדרת וקימו את המדינה וזה, אבל בכל זאת הגיעו גם אנשים אחרים שעשו לא מעט ותרמו הרבה, במקומם נפקד משום מה מההיסטוריה הכללית של המדינה הזאת. וכמו שאמרה השרה, אז אני לא רוצה לעשות שרק אמסלם, וזה אני רוצה גם ברקוביץ' ידע מה הסבים והסבתות של אמסלם בביטון. מה גם שצריך לומר, בחלק מהמקומות זה אשכנזים לצד מזרחים, הכל ביחד. לגמרי. חיים, אפשר אבל לספר את הסיפור אחרי 60 ו-70 שנה של המקומות האלה, זה עדיין יצליח לגעת באותנטיות הזאת שלה, אז בסיפור האמיתי? אני לא יודע אם זה יצליח לגעת, אבל אתה יודע מה זה, זה ישים איזשהו מקום, אולי במקום ליד, במקום שווה, את, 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 את מה שעשו בעצם ההורים והסבים והסבתות שלנו. ושיהיה חלק מהסיפור הישראלי, הציוני, הילדים ילמדו בהיסטוריה שלהם, שככה היה, ככה הקימו את ישראל, את הנגב, את הגליל. כל הפריפריה בעצם הגיאוגרפית, גם שאני מדבר על חברתית וכל השאר והכלכלית, עם כל זה הם התמודדו בהצלחה, ועם כל זאת הם רצו שאנחנו נהיה חלק, אנחנו הילדים שלהם, דור שני, מאוד רצו שאנחנו נהיה צברים ישר, זאת אומרת, ישראלים, צברים, לא, אתה יודע מה, אפילו מצחיק קצת, לא הסכימו שנדבר נאמר במרוקאית, לא, דברו עברית, תהיו ישראלים, תהיו, זאת אומרת. טוב, בתוך כל הציונות הזאת, כמה מילים גם על מוזיקה, כי מלבד ציונות גם עשיתם הרבה מוזיקה בסדרות, אז איפה עומדים הדברים מבחינתך בימים האלה? אז כל הזמן, ברוך השם, כל הזמן מופיע עם הילדים שלי, גם ביחד עם להקת שפתיים, עושה מה שצריך לעשות, וגם כאוליאל עם כל הצוות שלנו, מופיעים בכל הארץ, חורשים את הארץ, עינות, דברים פרטיים, דברים ציבוריים, בכל מקומות. יפה. כמו היום כמובן, ועוד כמה כנסים ומקומות כאלה ברוך השם. אתה יודע, מוזיקה, שדרות מתקשרת למוזיקה, לשמחתי, זה הקסאמים היו ונשכחו, המוזיקה נשארת. ועל זה גם גאו אתנו. הכי טוב לדבר רק על מוזיקה. חיים אוליאל, תודה רבה שבאת אלינו. לילה טוב. בשמחה.